אנחנו נעבור לדבר מלכות של פרשת יתרו. גם בתקופה הזאת הרבי מגיע הרבה מאוד, וזה סביב התאריך של הרבנית, שם הרבי מחלק 5 דולרים, הרבי מגיע גם 5 שיחות. לא יודע אם היה עוד תקופה כזאת, שמש בשבוע והרבי ככה מגיע עוד שיחה ועוד שיחה ועוד שיחה, וגם יצא קונטרס מאמר. לפני, בתשעים ב' לא, בתשעים ב'. אז מפרשת יתרו, מעניין שמסופר שיתרו מגיע, ועוד בהקדמה לדבר מלכות, הקדמה קטנה, ולמה הוא מגיע? כי הוא שמע על כל מה שהקדוש ברוך הוא עשה לעם ישראל. יציאת מצרים, מלחמת עמלק, קריעת ים סוף. אחר כך הוא נפגש עם משה, עם החתן שלו, ואז משה מספר ליתרו עוד פעם את כל הניסים, שיתרו כבר ידע, לכן הוא הגיע. אבל משה רבנו עוד פעם מספר לו. ורש"י אומר, מה זה? ויספר למשה למשוך את ליבו, לקרבו לתורה. זאת אומרת, הוא לא מחדש לו כאן משהו, זה סיפורים שכבר יתרו ידע. אבל כאן הוא, שיתרו שמע את זה ממשה, זה גרם לו בלב, משיכת הלב, לגבי התורה. כל התלאה על הים, על עמלק. ורק אחרי שיתרו שמע ממשה, אז הוא אמר, אתה ידעתי כגדול השם מכל אלוקים. זאת אומרת, מי שפעל את ה"אתה ידעתי" זה דווקא משה. כי את הסיפורים האלו הוא כבר ידע. אז מה זה עכשיו ידעתי? עכשיו, אחרי ששמעתי ממשה, התחדש, משהו אחר. כי הוא כבר התנשא בכל מיני עבודה. כמו שרש"י אומר, "אתה ידעתי, מכירו הייתי לשעבר ועכשיו ביותר." ונפל איזה משהו שהוא שמע את הדברים דווקא ממשה רבנו. נכון? כמו שאמרו, מכל האלוקים, שהוא ידע את כל העבודה זרה. זאת אומרת, יש כאן איזה משהו בכוח של משה שהוא פעל על יתרו, שהוא ידע את כל העבודה הזרה, את כל סדר ההשתלשלות. ובזוהר כתוב שבזכות שיתרו אמר אתה ידעתי, אז היה מתן תורה. ומתן תורה לא יכול להיות בלי שהוא אמר אתה ידעתי, אבל כאן רואים שהוא אמר אתה ידעתי בגלל שהוא שמע את הדברים האלו ממשה. זאת אומרת, משה פעל את אתה ידעתי, ואתה ידעתי פעל את מתן תורה. והמקור שמובא אין ספור פעמים בחסידות, שכל העבודה שלנו זה לעשות לקדוש ברוך הוא, דירה. דירה בתחתונים. וזה התכלית של כל בריאת העולם, כל סדר ההשתלשלות, ויתרו ידע את כל סדר ההשתלשלות. ופתאום התחדש לו העניין של הדירה בתחתונים. התכלית הבריאה. זאת אומרת, הוא ידע לפרטי פרטים את העולמות ואת המלאכים ואת הישויות, כל מה שיש, אבל פתאום כשהוא דיבר עם משה רבנו התחדש לו משהו בתכלית הבריאה. והכוונה על העולם הזה, אנחנו יודעים שהעולם הזה יכול להיות גם פרוזדור, גם מקום שמקבלים בו שכר, אבל זה גם תכלית. זה מה שמתחדש על ידי משה רבנו, התכלית דווקא. זה לא רק פרוזדור זה לא רק אמצעי לקבל שכר, פה ממש זה התכלית. ולהרגיש את זה, להפנים את זה, זה צריך להיות דרך משה רבנו. יש לנו תתרו שידע את הכל, עם פרטי פרטים, ולא נופל לו הסימון בקשר לתכלית. אז בדרך כלל מנסים להתנתק מהעולם, מי שלא קשור למשה רבנו. או התבודדות, או תענית אכילה, או תענית דיבור. אבל אצל בלובביץ' ההתבודדות היא בין אנשים. בתוך האנשים שיהיה את ההתבודדות. כמו שהלל אומר, אל תפרוש מן הציבור. זה לא, יש כזה דבר, התבודדות בין אנשים, כן? וכמו לא לוותר את הגולה. דברים שאנשים לא מפריעים לאדם להתבודד, זה הכוונה, לא צריך ללכת לאמצע היער, ובאמת אפשר להגיע להתבודדות גם בין אנשים, זה מעלה יותר גדולה. או לצום תוך כדי אכילה, זה מעלה יותר גדולה מאשר
או לעשות תמיד דיבור תוך כדי דיבור, לדבר רק מה שצריך במידה. זאת אומרת, לדבר רק מה שצריך, ואיך שצריך. ותענית אכילה, תוך כדי אכילה זה לאכול רק מה שצריך, ועם כוונה לשם שמיים. זאת אומרת, לעשות תענית זה פשוט צריך הקשנות, זה לא קשה. הרבה יותר קשה לאכול כמו שצריך. יש התבודדות כמו שהיא, באמת, אבל כאן החסידות אומרת שיש אפשר להגיע למעלה כזאת שגם בין אנשים אדם יוכל להתקשר לקדוש ברוך הוא, להתפלל ולהתבונן באלוקות בלי לחשוב רגע אחד מה חושבים עליו ואיך חושבים עליו ומה יאמרו הבריות. הוא עכשיו נמצא מול הקדוש ברוך הוא, אז אין לו נפקמינה אם הוא עכשיו בחדר לבד באמצע היער או באמצע 770 הוא כך באלפי אנשים. גם אם זה לרגע אחד. אז זה מעניין, יש לנו מצווה. מדבר שקר תרחק. והעולם הזה נקרא בזוהר אלמא דשיקחא. זה לכאורה סתירה. כי הקדוש ברוך הוא דווקא מוריד אותנו לכאן, אז זה צריך להיות הפוך. אם אנחנו צריכים לקיים מדבר שקר תרחק, היינו צריכים להיות הכי רחוקים מאלמא דשיקחא. היינו צריכים להיות בעולם האצילות. למה הקדוש ברוך הוא ככה עושה לנו? דוגמה, עולם האצילות הוא הכי קרוב לאמת לכאורה, כי לא יגור חרע, אין שם מושג של רע, אין שם מושג של שקר, ועולם הבריאה יש בו מעט רע, עולם היצירה יש בו חצי חצי, וגם שם אנחנו לא נמצאים. דווקא בעולם העשייה, שהוא עולם השקר, אלמא דשיקחא, ולמטה מזה יש קליפות, ורצון השם הוא דווקא בעולם העשייה, אז למה הקדוש ברוך הוא בעצמו לא מקיים מדבר שקר תרחק? הקדוש ברוך הוא רוצה דירה דווקא כאן, מראה באצילות, בבריאה, שם אין שקר. באמת, בנוגע למה שהאדמו"ר הזקן אומר, שנתאווה הקדוש ברוך הוא שיהיה לו דירה. הכוונה לנתאווה זה דרך משל, הכוונה כמה זה נוגע לעצמותו של הקדוש ברוך הוא העולם הזה. אז יודעים שיש את הרצון של הקדוש ברוך הוא, זה גם נוגע, אבל ברמה מאוד נמוכה יחסית לתכלית הכוונה העליונה. יש את החפץ של הקדוש ברוך הוא, שזה פנימיות הרצון, זה כבר רצון תקיף שנוגע לרגש תקיף, זה יותר נוגע, אבל יש תאווה. תאווה זה עוד יותר גבוה מחפץ. יש רצון, חפץ ותאווה. כמו בלשון של האדמו"ר הזקן, מספר המאמרים תרס"ו, אויפתי ויזכי עם קושייה. אין קושייה על תאווה. זה בלי טעם ודעת. זאת אומרת שלגבי תאווה, מה שאי אפשר להגיד על רצון וחפץ, ששם כן נוגע טעם. יש טעם גלוי וטעם כמוס. רצון זה טעם גלוי, חפץ זה טעם כמוס. קרא זה בחסידות. תאווה, לא מדברים שם אפילו על טעם כמוס. זאת אומרת, עניין... גליטה. כן, היגיון, הסבר וטעם, ולא שייכים בעניין של תאווה. זה מצד המשל והנמשל, מה שאדמו"ר הזקן מצטט מהמדרש תנחומה, שנתאווה הקדוש ברוך הוא שיהיה לו דירה פה דווקא. אז אין לזה שום היגיון. דווקא בעולם הקליפות ועשית רחלה, וכאן הקדוש ברוך הוא רוצה להיות. זאת אומרת, במילים אחרות, במילים של חסידות, חפץ ורצון שייכים לגילויים. ותאווה שייך לעצם. עצם זה לא גילויים. הוא לא מוגבל בגילוי. יכול להיות בגילוי, יכול להיות שלא בגילוי, אבל זה עצם. אבל הרצון הוא כן בגילוי. נכון, זה מה שאומר. זה הצינור, זה ממש המשך. אז משל הדירה זה שהקדוש ברוך הוא כאן בכל עצמותו ובקביעות ובהתגלות. והרצון של הקדוש ברוך הוא שאנחנו נעשה את הדירה, זה ועשו לי מקדש. אז האדמו"ר הזקן בפרק ל"ו בתניא אומר שהכוונה של עליונים ותחתונים זה לא מקום גשמי אלא מדרגה רוחנית, כי לגבי הקדוש ברוך הוא אין מעלה ומטה, הוא ממלא הכל בשווה. וכמו ששרים, שגם השמיים אז מה הוא אומר? קודם שנברא העולם, באמת הקדוש ברוך הוא היה יחיד ומיוחד, וגם עכשיו הוא ככה, יחיד ומיוחד, אז מה השינוי רק לגבינו? לגבינו שהקדוש ברוך הוא בוחר להעלים את עצמו, לגבינו או לא להעלים את עצמו, מה שאנחנו נוכל לקלוט או לא לקלוט, אז התחתונים זה הולך עלינו, על ההרגשה שלנו, על הקליטה שלנו.
אז כאן אנחנו רואים בעצם, נענה על השאלה, זה הקדמה, לדבר המלכות, איך הקדוש ברוך הוא דווקא בעולם הזה, עולם השקר, עולם הנמוך ביותר, יאיר בעולם הזה, ועוד בגאולה כתוב שזה יהיה בלי לבוש, זה יהיה באופן גלוי, ועצמותו של הקדוש ברוך הוא יאיר כאן בלי לבוש. זה העולם שיש בו הכי הרבה לבושים. אז כאן האדמו"ר הזה כן עונה, הוא אומר, בשביל זה נתן הקדוש ברוך הוא לישראל את התורה. אנחנו קוראים בפרשת יתרו על מתן תורה. זאת אומרת, איך באמת התאפשר הגילוי של עצמותו של הקדוש ברוך הוא דווקא כאן? כי דווקא כאן היה מתן תורה. מתן תורה לא היה בעולם היצירה, ולא בעולם הבריאה, ולא בעולם האצילות. בגלל שמתן תורה היה בעולם הזה, אז בעולם הזה גילו עצמותו של הקדוש ברוך הוא. כי הקדוש ברוך הוא והתורה זה דבר אחד. הורייתא וקודשא בריך הוא כל אחד. וגם עליונים וגם תחתונים. אז זה היה קטרוג, פנה עודך על השמיים, שהמלאכים אמרו, למה למטה התורה? זה התגלה התורה. ודווקא משה רבנו ביטל את הקטרוג הזה. אמר, יש לכם מצררה, יש לכם ניסיונות, יצאתם ממצרים, יש לכם מושג בכלל של מיצר וגבול. דווקא שם צריך להיות עצמותו של הקדוש ברוך הוא. וזה קשור למתן תורה. כי הקדוש ברוך הוא ביטל את הגזרה. על התורה נאמר, הורי תבקוד שברוך הוא כול אחד. דבר אחד עם הקדוש ברוך הוא. ואנוכי זה אנה נפשי כתבית יעבית. זה ככה חזל אומרים בגמרא. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא את עצמו כתב ונתן. והיא נקראת עוז. השם עוז לעמו ייתן, אין עוז אל התורה, אומרים חז"ל, השם אורייתא לעמו יהב, זה מתרגום יונתן, זאת אומרת עוז זה אורייתא, אורייתא זה התורה. והתורה נקראת עוז, למה? עוז זה עניין של כוח, וכוח מעשיו יגיד לעמו. אז למה זה נותן כוח? זה נותן כוח לנו, לנבראים שלא נתבטל במציאות שיהיה הגילוי של הגאולה. זאת אומרת, הגילוי של הגאולה והגילוי של התורה זה דבר אחד. כשהתורה מתגלית, גם הגאולה מתגלית, כי הגאולה מתגלית דרך התורה. כמו רבותינו נשאינו שהם עושים את המופתים דרך המאמרים, דרך התורה. כמה פעמים הרבי אמר מאמר ונפעלו דברים, כמו שהוא הרג את סטלין. אחר כך הוא הגיע את אותו מאמר לגבי מלחמת המפרץ. כמה פעמים היה אפילו מקרה ש... אשתו של המזכיר, של הרב גרונר, לא הרגישה טוב, הייתה חולה, והרבי אמר מאמר, רפו ירפא, והיא נרפאה. אמר מאמר באותה שבת. וגם היה עניין של שיחה, שמישהו היה חולה, והרבי אמר שיחה, הוא רמז שם את העניינים של אותה בעיה שהיה לו. אז הכל עובר דרך התורה. הדרך זה גם הגאולה. זה לא סתם שמתגלה מאמר חדש, פתאום מצאו מאמר חדש בכתב יד. שלא היה ידוע עד עכשיו, מדפיסים אותו עכשיו, זה עוד, עוד, עוד שלב בגאולה, עוד לבנה בגאולה. שהרי במערה שאל את הצמח צדק, למה לא התקיים הקט שהאדמור הזקן אמר, והצמח צדק אמר, אבל בשנה הזאת הודפס הליקוט התורה, לאדמור הזקן, זה אותו עניין של הגאולה. אז הרי במערה אמר שם, אבל צריך את הגאולה ממש, בפועל צריך, צריך בפשטות בית מקדש. אבל מכאן רואים לפחות שהגאולה והתורה זה דבר אחד, עוז. ועוז זה דווקא פנימיות התורה, דווקא הטל תורה. וכשהקדוש ברוך הוא רוצה להתגלות בלי לבוש, זה על ידי התורה. זה העניין של תורה חדשה מאיתי תצא, זה הגילוי של הקדוש ברוך הוא. התורה נקראת משל הקדמוני, ורש"י אומר משל קדמונו של עולם, זה התורה שהיא משלו של הקדוש ברוך הוא, עם שמואל, ספר שמואל. האדמו"ר הזה כן אומר, שלעתיד לבוא יהיה גילוי שלם של הקדוש ברוך הוא עצמותו, ולא ייכנף עוד מוריך. שהוא לא יתכסה בכנף ולבוש, שיהיה עיניך רואות את מוריך. ועוד דבר, זה לא סתם שהאדמו"ר הזה כן מביא כמה ראיות לזה, מדייקים את זה. כתיב כי עין בעין יראו, וכתיב לא יהיה לך עוד השמש לאור יומם, כי השם יהיה לך לאור עולם. אז אומרים שהדוגמה הראשונה של האדמו"ר הזה כן זה על ימות המשיח. ולא יכנף עוד מוריך. הדוגמה השנייה, עין בעין יראו זה על דחיית המתים, והדוגמה השלישית, לא יהיה לך עוד השמש לאור יומם, זה כנגד הגילוי שיהיה באלף השביעי. זאת אומרת, ימות המשיח ודחיית המתים עוד שייך לאלף השישי. האלף שלנו עכשיו. אחר כך יהיה עוד גילוי של השמיים החדשים והארץ החדשה באלף השביעי. ותכלית ההשתלשלות זה לא בשביל עולמות העליונים, זאת אומרת שיש תכלית, את זה אנחנו מקבלים ממשה רבנו. התכלית היא בעולם הזה הגשמי, יש כוונה עליונה, זה הדירה. והעולם הזה הגשמי הוא גם כן
בעצם משרת את המטרה והכוונה העליונה. גם העולם הזה הגשמי הוא לא עניין לעצמו, אלא הוא בא ומגלה את התכלית והמטרה. הוא בעצם כלי לגילוי. זה העולם הזה. תכלית ימות המשיח זה התכלית הראשונה, ימות המשיח, והתכלית השנייה זה כשיחיו המתים. 6,000 שנה, נזכיר שאנחנו ממש פה בסוף. ואדמור זקן מסיים, וזה מוביל אותנו לפרשה שלנו, וכבר היה לעולמים בזמן מתן תורה. הכל ניתן במתן תורה, גם התורה שנקראת עוז, גם תורתו של משיח. זה מה שיהיה לעתיד לבוא, זה מה שהיה מעין זה במתן תורה, בלי שום לבוש ובכל העולם כולו. אבל במתן תורה הבעיה שהעולם עצמו לא היה מזוכח, ועכשיו העולם כן מזוכח. זה ההבדל בין העולם, מצב העולם שהיה במתן תורה, לבין המצב העולם עכשיו. ולכן אחרי מתן תורה היה יכול להיות חטא העגל, יכול להיות כל מיני דברים בלתי רצויים, והפך החיים. ובזמן שיהיה גילוי תורתו של משיח, תורה חדשה מאיתית יצא, אז יהיה באופן של גילוי שלם ונצחי, בגלל שהעולם יוכל לספוג את זה. להתחיל את זה ולבטא את זה. והגילוי של הקדוש ברוך הוא בעשרת הדיברות זה כללות התורה. וזה הפנימיות הרצון של הקדוש ברוך הוא, וזה יהיה הגילוי שיהיה לעתיד לבוא. זאת אומרת, הגילוי שבמתן תורה זה רק מצד האור האלוקי. זאת אומרת, העולם היה כמו ילד, הוא לא יכל ללכת בעצמו, הוא לא יכל באמת להתרומם למעלה, הקדוש ברוך הוא יגביע אותנו לזמן מסוים למעלה, ואחר כך הוריד אותנו, זה לא שאנחנו באמת יכלנו להתעלות ולהגיע למעלה. זה כמו מפסיקים שכל עוד לוחצים על, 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 על המפסק, אז האור דולק, אבל ברגע שעוזבים, האור נכבה. הקדוש ברוך הוא לחץ על המפסק כל הזמן שהיה את הגילוי של מתן תורה, ברגע שהפסיק הגילוי של מתן תורה, כבר לא היה את האור הזה שהוא מעין האור של הגאולה. וגם עכשיו יש את כל האור של הגאולה, אבל כרגע הקדוש ברוך הוא בחר שהעולם יהיה באופן של הלם. זה מוביל אותנו לדבר מלכות. הרבי משווה בין הדיברות הראשונות, שזה בפרשה שלנו, לדיברות השניות שקיבל משה רבינו. הדיברות הראשונות נאמרו על ידי הקדוש ברוך הוא. וזה מייצג את התורה כפי שהיא למעלה מהעולם, חמדה גנוזה. שגנוזה לך קודם שנברא העולם. 2,000 שנה קדמה התורה לעולם, על פי חוכמה, על פי בינה. 1,000 ו-1,000. כי זה החוכמה והרצון של הקדוש ברוך הוא. הסתכל באורייתא, ורק אחרי זה ברא העלמא. זה דבר אחד עם הקדוש ברוך הוא, אורייתא וקודשא בריך הכול אחד. למעלה מכל העניינים, זה בעיקר מודגש במתן תורה של לוחות הראשונות, שקוראים בו פרשת השבוע, פרשת יתרו. והלוחות השניות, זה הדיברות שנאמרו על ידי משה רבינו. והוא ירד אחרי שהקדוש ברוך הוא סלח ומחל על חטא העגל ביום כיפור, ובמוצאי יום כיפור אז הוא דיבר עם יתרו, ככה זה לפי הפרשה, במוצאי, ביום שלמחרת, ביוד א' בתשרי, אז היה את העניין של... אז 40 יום שהוא עלה מסרן לתשרי? ראש חודש אלול. כן. ראש חודש אלול. ועוד 10 ימים. עד מראש חודש אלול, עד תשרי. אז מה מודגש בעיקר בדיברות האחרונות שנאמרו על ידי משה? התורה נתלבשה בדברים גשמיים בענייני העולם הזה. על זה נאמר שהתורה היא לא בשמיים. שנפסקים שאלות הלכתיות לפי ההבנה והשכל של אותו רב. וצריך להשתמש בתורה ומצוות כדי להפוך את העולם הגשמי הזה לעשות לו הקדוש ברוך הוא דירה. והרבי ידגיש שצריך את שני התנועות האלו, גם את הדיברות הראשונות וגם את הדיברות האחרונות. שהרי גם שברי לוחות שמשה רבנו שבר, הם לא ירדו לתימיון, הם הסתובבו עם עם ישראל במדבר, ורק כך הגיעו לבית המקדש. בלשון של חז"ל, שלוחות ושברי לוחות מונחים בארון. בארון הברית היה גם את השברי לוחות וגם את הלוחות השניות השלמות. בעצם התכלית נראה שזה מאחד אותם ביחד. הרבי יקשר את זה לכף ב' בשבט. זאת אומרת, דיברות אחד רומז על י' בשבט, דיברות השניות על י' א' בשבט,
והייחוד והחיבור של שניהם, שזה הכוונה העליונה, זה דווקא כ"ב שבט. למשל, הוא לוקח את התאריך כ"ב שבט, עובר אותו לגילוי התכלית העליונה. הרמב"ם מדבר בעבודת השם. הדיברות הראשונות הם בעצם ההרגשה של הביטול של האדם שהוא לומד תורה, ולפני שהוא לומד תורה הוא צריך לברך ברכת התורה, לא לשכוח את נותן התורה. כל רגע שלומדים לזכור שזה תורה אלוקית, זה לא שכל בלבד, זה מתחיל במשהו שהוא הרבה למעלה מהשכל. הרבי משווה את זה באחד המאמרים, כמו שמתחילים את היום אומרים מודה אני לפניך. אז גם כשהוא לא נטל ידיים, זה נקודת היהדות שהיא למעלה מכל הגדרה. אותו דבר, גם מישהו שהוא לא מבין בכלל, הוא לא יודע לקרוא לשון הקודש, הוא עולה לתורה, הוא צריך לברך ברכת התורה, גם אם הוא לא מבין בכלל מה קוראים שם. זה משהו שהוא למעלה מהבנה והשגה. ודבר שני, מה זה רומז הדיברות הראשונות, שקדוש ברוך הוא אמר אותם? שאדם שלומד את התורה הוא לא מרגיש את עצמו כמציאות, וכמה זה חסר באמת, שאם חסר הדבר הזה, מגיעים לקליפות הכי גבוהות. גם מי שיודע את כל השס ואת כל הזה, והוא יכול להגיע לתואר נעלה במרומם של נבל ברשות התורה. זאת הוא יודע את התורה, וזה מגדיל לו את המציאות, והופר אותו ליותר יש ויותר קליפה ויותר קליפה דרך התורה. אז כמה חשוב ההרגשה, אי אפשר לבטל על זה. זה דבר שהוא הכרחי. ההרגשה שהתורה האלוקית, הוא לומד בביטול, הוא לא מרגיש את עצמו כמציאות, הוא כמו ארון הברית, שכל המטרה של ארון הברית זה שדרכו השם יתגלה. הוא לומד תורה, ועכשיו הקדוש ברוך הוא בוחר להתגלות דרכו. הקדוש ברוך הוא מתארח בו, והוא מגלה את הקדוש ברוך הוא לעולם. זה הכל, אין לו במה להתייער. הוא בסך הכל כמו שופר שמעביר את הכל דרכו. השופר לא גדל מזה שהכל עובר דרכו, אפילו אם זה קול מאוד מאוד חזק. השופר נשאר באותו גודל שלו, כי השופר יודע שכל המציאות שלו זה רק להשמיע את הקול הזה, שזה קשור עם מצווה. זאת אומרת, מי שלומד תורה, גם אם הוא מאוד מאוד כישרוני, לא צריך להיות לו שום רגע של גאווה, כי אלעד רבה הוא צריך להיות בנימחות הרוח יותר גדולה, שהקדוש ברוך הוא נתן לו כאלו כוחות וכזה כישרון, שהוא בחר בו לתפקיד כזה ולהתגלות דרכו לעולם. טען לשוני אמרתך, הרבי אומר, כל מיני פסוקים שבאמת מה שמדברים זה דבר השם דרכנו. כל הקורא, זה יותר מכל הקורא ושונה, הקדוש ברוך הוא קורא ושונה כנגדו. זאת אומרת, הדיבור עצמו ממש דבר השם, שכרגע הקדוש ברוך הוא בוחר להתגלות באופן כזה דרך אותו אדם פרטי. השם שפתי תפתח ופי יגיד תהילתך, דבריי אשר שמתי בפיך, על דרך הרבי, ושם הרבי שם סימן קריאה בסוף, זאת אומרת שזה רציני, הוא אומר על דרך שכינה מדברת מתוך גרונו. אומרים על צדיקים שהם אומרים דברים מדעתם כביכול, וזה שכינה מדברת מתוך גרונו, אבל כאן אנחנו לא אומרים מדעתנו, אנחנו אומרים דברים, דברי תורה, אומרים דברים שכבר הקדוש ברוך הוא אמר אותם, אנחנו חוזרים עליהם, אז על דרך שכינה מדברת מתוך גרונו. אז בוודאי שלא צריך להיות הרג של גאווה וישות. ומה זה בעבודת השם, הדיברות האחרונות, שזה השתדלות כן להבין לפי השכל שלו את התורה שהוא לומד, עד לאופן כזה שזה יהיה נקרא תורתו, תורתו אומנותו. ולכן הרבי אומר, הרב שמחל על כבודו, כבודו מחול, כי זה רב כזה שהתורה התאחדה איתו עד שזה נקרא תורתו. ומה זה לגבי תכלית הכוונה? אז אנחנו יודעים שתכלית הכוונה זה שיהיה לא יתברך דירה בתחתונים. אז מה מדגיש הדיברות הראשונות? דירה לא, לקדוש ברוך. זה מה שזה מדגיש, הדיברות הראשונות לעצמותו. למה? כי הוא רואה את הוויכות של הגוף הוא כל אחד. אבל מה מדגיש הדיברות האחרונות? דירה, לא דירה לא, אלא דירה בתחתונים. זאת אומרת, יש פה שני תנועות. שתי תנועות שמנוגדות אפילו. לא בתחתונים, כמו חלק אלוקה, ממעל ממש. זה כמו ממעל ממש. ממעל זה כמו הדיברות הראשונות. ממש זה ממשות, זה בעולם הזה חיבור הופכים. אז גם פה יש את החיבור הופכים בין הדיברות הראשונות לאחרונות. זה בעצם החילוק בין יוד, שזה בעצם מהטבע, ליוד א' שלמעלה מהטבע. צריך לחבר אותם ביחד, זה הגאולה. לא מספיק שיהיה רק יוד ולא מספיק שיהיה רק יוד א', צריך שיהיה את שניהם ביחד, בהרמוניה ובאופן של איזון נכון, שהם יוכלו לעבוד ביחד.
זה הרבי יגיד לך כזה החפבט. אז הדיברות האחרונות שנאמרו על ידי משה זה רומז דווקא על הדירה שהיא בעולם הזה. שמתנהג לפי גדרי העולם, האדם, הוא נמצא כאן, והוא צריך, הוא נמצא במדינה מסוימת, אז הוא מדבר את הלשון של המדינה, והוא נמצא שם בנימוסי המדינה, מנהגי המדינה, והוא מתייחס שם לדינה דמלכות הדינה, ועד הרבי אומר, בתוך הגדרים של כל מדינה, כל שליח, כל יהודי שהוא נמצא הוא בעצם שליח בכל מדינה, הוא מנצל את ההגדרה של אותה מדינה, את השפה של אותה מדינה, את המבנים והתקציבים של אותה מדינה, והוא פועל שם לפי ההוראה של התורה, אז הוא מזכך את אותו מקום. והוא באותו מקום, ככה הוא עושה דירה, לקדוש ברוך הוא, במקום הזה, מודגש שם התחתונים, המקום התחתון. וכאן הרבי אומר שזה דווקא הדיברות השניות שנאמרו על ידי משה. כי משה פה נותן את הכוח שיהודי יוכל להיות במקום כמו צרפת למשל, ולדבר צרפתית ולהתנהג במנהגים, ולעשות שמה דירה לקדוש ברוך הוא. דרך אותה מנהגים, דרך אותה מדינה. וכמובן שזה קשור למשה שנמצא בכל אחד, ניצוץ משה. לפי הגבוהה שלנו. במה תראו שאין להם לבוש? לבוש מבחינת מחשבה, דיבור ומעשה, או לבוש ממש כמו שאנחנו מכירים? מה זה אין להם לבוש? לגבי מה? חמור נשים עם... לפי משה, כמו שאנחנו מכירים. אז מה תראו שאין להם לבוש? למי? מחשבה, דיבור ומעשה. מה שהקדוש ברוך הוא יתגלה לעתיד לבוא, בלי לבוש, זאת אומרת שלא יהיה אלם ואסתר, אנחנו נראה את האלוקות במוחש בעולם, כמו שעכשיו רואים את העולם, ככה נראה אלוקות. זה קשור ללבושים. נראה ונביא, כדאי שאנחנו פועלים את זה על ידי הלבושים שלנו. ועוד דבר, משה רבנו נותן לנו כוח, שנוכל ללמוד תורה ולהבין תורה ולהפנים אותה ולהרגיש אותה נכון. כמו שיתרו ידע לפני זה את הכל, והוא שמע ממשה רבנו, פתאום הוא הרגיש את זה אחרת, הוא שמע את זה אחרת. ואת הכוח לעשות דירה, הקדוש ברוך הוא, זה גם אנחנו מקבלים ממשה רבנו. או על דרך אפשר להגיד שדיברות הראשונות זה כמו המקור חשמל, והדיברות האחרונות זה יותר הכלי שדרכו החשמל יכול להתגלות. בלשון של הרבי בשיחה, הדירה עצמה היא נעשית לא בטלה, לא מתבטלת, העולם לא מתבטל, אלא העולם נעשה צינור וכלי שדרכו דבר השם יוכל להתגלות. כמו אותו אדם שלומד תורה, הוא בעצם כלי, הוא צינור, שאם מחברים אותו נכון, הוא מגלה אור, אור אלוקי בעולם. באופן כזה שהאדם עצמו, הדירה או העולם, מבטא ומגלה את דבר השם ממש. טען לשוני, הלשון שלי אמרתך. של הקדוש ברוך הוא. עד כפי שהוא היהודי כביכול דבר אחד עם הקדוש ברוך הוא, הגילוי למטה של ישראל וקודשי בריחו כל אחד. זאת אומרת, איך מגלים את הישראל וקודשי בריחו כל אחד? על ידי אורייתא וקודשי בריחו כל אחד. ברגע שלומדים תורה באופן כזה שאורייתא וקודשי בריחו כל אחד, אז בעצם היהודי עצמו גם מבטא, אבל הוא מבטא את הישראל וקודשי בריחו כל אחד. הדרך שישראל נקראים ארץ חפץ. כי זה לא מספיק, שאדמו"ר הזקן אומר, זה לא מספיק, כתוב, וזרעתי עלי בארץ, המצוות נזרעים בארץ. אבל זה לא מספיק, אם זורים אותם במדבר, לא יהיה שום דבר, לא יצמח שום דבר. כמו שאדמו"ר הזקן מביא דוגמה, אם גוי יניח תפילין, אין לזה שום גילוי, שום דבר, זה כמו להניח את התפילין על השולחן. אבל יהודי שהוא מניח תפילין, יש בזה גילוי אלוקות. זה משהו נצחי. למה? כי יהודי הוא לא ארץ של מדבר, הוא ארץ חפץ, הוא ארץ פוריה ששמים בו את הזרע של המצוות, אז זה מצמיח. דרך זה, ישראל הוא כלי מסוגל שדרכו זרע קודש יצמח ויעשה פירות. זאת אומרת שיהודי לומד נכון את התורה, שזה באופן של אורייתא וקודשא בריחו כל אחד, הוא מגלה בעולם את העניין של ישראל וקודשי בריחו כל אחד, ודרך זה, על דרך זה נראה שהעולם עצמו הווי הוא האלוקים.
דרך זה שעם ישראל צריך להגיע לבחינה הזאת של ישראל וקוד שברוך הוא כל אחד, כדי לגלות בעולם של עולם אלוקי. זה התפקיד שלנו, להביא גאולה לעולם, דרך העניין הזה. ואיך אנחנו מחברים נכון את העניין של התחתון, התחתונים, עם הדירה לו, עם עצמותו של הקדוש ברוך הוא, אז זה בכוח משה. ואפשר ללמוד 70 שנה על כל סדר ההשתלשלות, על כל הקבלה, ולדעת את כל השעס, כמו יתרו שהיה חכם גדול, אבל אם הוא לא מגיע למשה רבנו ושומע את אותם דברים שהוא כבר יודע ממשה רבנו, הוא לא יגיד אתה ידעתי. לא ייפול הסימון, הוא לא יחבר נכון את העם. הוא יהיה כלי מאוד מאוד טוב לגלות אלוקות, אבל היא חסר לו החיבור. קריטי לדירה בתחתונים, זה דרך הכוח של נשיא אדום, משיח של אדום, משה רבנו. הרי ממשיך עם ההשוואה, ומסיים את ההשוואה בעצם, הדיברות הראשונות בעצם נתנו את הכוח לעם ישראל לעשות דירה לקדוש ברוך הוא, לא יתברך, לפעול למשכה מעצבותו. והדיברות האחרונות על ידי משה נתנו את הכוח ליהודי הפנימי, הפשוט, הפרטי, להמשיך את ההמשכה בתחתונים. מצד העניין, בלשון של הרבי בשיחה, בכוח הזה שמקבלים משה רבינו, פועל יהודי על דרך זה גם במציאות העולם, שמציאות התחתונים בעולם הם לא דירה כמציאות בפני עצמה, מהדייר שבתוכה, אלא כל המציאות של העולם, שזה הדירה, הוא יגלה דבר השם. זאת אומרת, כל פרט בעולם יגלה את הקדוש ברוך הוא בגדר שלו. על דרך שרצו לכתוב תאנה, תגיד שבת היום. יהיה לה את הדרך לבטא שהיום שבת. בדרך היא תישאר תאנה, היא לא תתבטל ממציאותה, אבל היא תספר שיש איזה שבת היום, לא יהיו שום ספקות. כמו אותו גדול בישראל, ילד, בישראל מרוז'ין, שהוא לא הבין מה הסוגיה בגמרא, שאם מישהו נתקע במדבר ואין לו לוח שנה, והוא לא יודע מתי שבת, איך הוא יעשה את שבת, ויש שם דיונים, איך הוא סופר את הימים, ואיך זה אומר, הוא לא מבין, הוא אומר, הוא לא מרגיש שזה שבת. מרגישים שזה שבת, הוא כבר... על דרך זה יהיה בכל העולם ועוד יותר מזה. והרבי מסכם, אז יש לנו כמה בחינות. יש לנו את בחודש שבט, שזה חודש היוד א', באופן כללי. יש לנו בתוך חודש היוד א' את יום העשירי. ויש לנו את יום ה-11, ויש לנו את יום ה-22. זה החף ב' לחודש. אז בחודש שבט, ביום יוד א', ביום יוד, סליחה, הרב אומר שזה כנגד אמירת הדיברות האחרונות על ידי משה. יוד, זה שייך לעולם, לתחתונים, 10 ספירות. יום היוד א' זה יותר קשור לדיברות הראשונות, זה פלא, שקוראים את פרשת יתרו, שבדיברות האלה דווקא בחודש היוד א'. על ידי הקדוש ברוך הוא, יוד א' זה הכתר שלמעלה מ10 ספירות. למעלה מהעניין, אז יש איזה סטימה דה כל סטימה. וחודש היוד א', שזה חודש שבט, ויום החף ב' בו, זה החיבור של היוד עם היוד א', זה החיבור שלהם ביחד. חיבור פנימי ומקיף, בלשון של הרבי בהערה. הרבי אומר על חודש שבט, שזה קשור עם הגילוי של 11 יום מחורב, שזה בעצם כמו העניין של העולם, של הקדוש ברוך הוא מצד עצם מציאותו. עכשיו, איך הוא מתגלה בעולם? יש לנו את יום היוד, שזה שייך לסדר ההשתלשלות, זה יותר כמו יתרו, שידע את כל הסדר ההשתלשלות, ידע את כל המלאכים והעולמות, ואחר כך היה את היוד א', שזה בעצם בא ואומר שעצמותו של הקדוש, הדירה לא יתברך. ויוד זה דווקא העניין של התחתונים. שבא חף ב' זה כפליים 11, זה 11 של 11, בחי יבורך ישראל. כף ב' אותיות התורה, זה קשור למתן תורה. אבל באופן כזה שזה נמשך בפנימיות, שחף ב' זה אותיות בך או בך. זה באופן פנימי. הרב אומר שאחר כך הוא בא בשיחה, האחרונה שהרבי הגיע לעניין הזה מחמשת השיחות שהוא מביא מהשם של הרבנית חיה מושקה, שזה חיבור פנימי ומקיף.
כלומר, בקיצור, חיה זה העניין של החיות הפנימית, ומושקה זה העניין של היחידה, חיה היחידה המקיף. עכשיו, איך זה בנוגע לספירת הכתר? אנחנו יודעים שיש את הכתר, שזה היוד. הם לא מונים את הדעת, אז כתר זה יוד, אבל זה יותר שייך לשייכות שלו להשתלשלות ולא לעולם. יש את הפנימיות של הכתר, זה נקרא עתיק. זה כבר יוד א'. אבל יש את הפנימיות של העתיק, שזה החף ב'. זאת אומרת, היוד א' שביוד א'. זה נותן הסבר ככה ליום הזה, של חף ב', שמע. אז מה זה יוד בלשון של הרבי? הוא מכין את העולם לקבל את הגילוי של 11. זאת אומרת, אז יותר הזמן של הרבי הרייץ, כמו שהוא הגיע לארצות הברית, 10 שנים, זה לא סתם, זה יוד. הכל הולך סביב היוד, להכין את השטח לגילוי של היוד א'. להעביר את כל הסמכויות לרבי, להתוות את הזמן, את הדרך, את השטח. אחר כך הגיע יוד א', שזה הגילוי של 11 עצמו. ו-10 מתעלה ל-11. יש פה התרחקות מהעולם דווקא, פה שולט ה-11. אחר כך מתחילה תקופה חדשה של חף ב' שבט. וזה שלמות החיבור והייחוד של 10 ו-11. דווקא בפנימיות עתיק שם מאיר הכוונה העליונה. זאת אומרת, גם בעתיק עצמו לא מאיר עדיין הכוונה העליונה כמו שצריך. כי יש שם זמן של התעלות. זה כמו הזמן, אולי אפשר להגיד שהתקופה של ג' תם, זה התחילה בהסתכלות של הרבנית, לא התחילה בתשנ"ד, התחילה בתשמ"ח. זאת אומרת, י"א זה עוד, כמו שהרבי עודד ונתן מאמרים, והכל בגילוי, אבל הגילוי היה יותר הלמעלה והנתינת כוח. ועכשיו פועלים את החיבור של היוד עם היוד א'. מה זה אומר? הרבי אומר שהעולם עצמו נקרא תחתוני מצד העניין שלו, אז הוא נעשה דירה לעצמותו של הקדוש ברוך הוא. ועוד דבר, הדירה היא נעשה דבר אחד עם הדייר. זה לא רק שאנחנו מכילים את האלוקות, אנחנו והאלוקות זה דבר אחד. עוד יותר. יש הנברא או יש האמיתי. זה בעצם התכלית הגאולה. והרבי פעם הראשונה ממש מפרט את הראשי תיבות של מיד, שני אופנים. אז המם הוא אומר שזה משה. והיוד, לפי זה זה אחר כך. אז לגבי משה, מה זה קשור לדיברות האחרונות, השניות. וזה הדור הראשון של מתן תורה. יוד זה ישראל, שזה הבעל שם טוב. וזה יותר קשור לדיברות הראשונות, כי הבעל שם טוב גילה את הפנימיות התורה, שזה למעלה מהעולם. ועל דרך זה כל נשיאי, רבותינו נשיאינו, רבי אומר, עד לדור שלנו. ועל ידי גילוי תורת החסידות של הבעל שם טוב, הרבותינו נשיאינו ממלאי מקומו, אז מגיעים לדלת שזה דוד. שזה בעצם החיבור של דיברות הראשונות עם דיברות האחרונות. זה על דרך י', י"א וכ"ב ב'. אז רואים כאן שדוד, דוד מלכה משיחה, רבי כותב בסליחה, דוד מלכה משיחה, שזה בעצם מייצג את הכ"ב ב'. דווקא דוד מלכה משיחה זה מייצג את הכ"ב ב'. שזה מחבר את משה וישראל, מחבר את הפשט והסוד, את הנגלה והפנימיות. אז רואים שהדור הראשון של מתן תורה על ידי תורת החסידות של רבותינו נשיאינו מתקשר עם הדור האחרון. תורה חדשה מתגלה. אבל כאן הרבי אומר עוד יותר מזה, הוא מביא עוד ראשי תיבות של מיד, ממש שזה ראשי תיבות שלישיות, אבל הראשי תיבות האמציות הוא בשביל הראשי תיבות האלה, שאומר שבאותו הדור יש את הגילוי הזה. זה לא רק הדור של מתן תורה והדור האחרון שמתקשר על ידי תורת חסידות של הבעל שם טוב רבותינו נשיאינו. הוא אומר באותו הדור יש את שלושת הגילויים. אז מה? הוא אומר זה משיח. הרב אומר בהרם, לעיר של מנחם שמו, הוא מציין מסנהדרין, שזה גם במם, אבל כאן הרב בגוף השיחה מביא משיח, מם. לגבי משיח הוא מביא את מם. ויוד אומר יוסף יצחק, הוא שם שני השמות. של הרבי הקודם מתחילים ביוד, ודלד, אז נראה בסירות אחרות הוא מביא דובר, אבל כאן הוא מביא דורם. זאת אומרת, להדגיש שזה באותו הדור יש את החיבור של היוד עם היוד א'. זה קצת כמו, ראינו במאמר של באתי לגני, שראינו שהוא מורכב משני חלקים. החלק הראשון זה מא' עד י',
החלק השני מיוד א' עד חף. חף זה כתר. זאת אומרת, אבל הרבי רץ אורה שזה, הכל יהיה במאמר אחד. זאת אומרת, מא' עד חף, אבל זה מאמר שכולל בעצם את היוד והיוד א' ביחד. והמאמר נאמר על הסתלקות של רבניות. וכאן, שלוש פעמים, שיש משהו בתכלית של בזכות, בשכר נשים צדקניות, אז יש איחוד של היוד והיוד א'. אז לגבי הרבנים, הרבי אומר ש... טוב, זה שמענו מחסידים, ושמעו מהרבנית, נראה שאיפ גם פעלה את הקבלת הנשיאות של הרבי, שהרבי לא הסכים, והיא באה וטענה טענה שאבא שלה מסר את הנפש ושלא ירד לטמיון. והרבי אומר שזה קשור עם ברכה, בחי יברך ישראל, חף ב', וזה יום ברכה לכל בני ישראל, הרבי אומר, בגשמיות וברוחניות. ובמיוחד לנשא ובנות ישראל, בפרט אלו שמתנהגות לפי ההוראות שלה, לומדות ממנה. והרבי מחלק עכשיו את כל הדור שלנו לשלושה שלבים ושלוש תקופות. התקופה הראשונה מיוד שבט תפשין, שזה שייך ליוד, שזה סיום ושלמות העבודה בעולם בדרגה של אסתר. ושהרבי רק נלחם בגשמיות ומסר את נפשו בגשמיות ובפועל, ושלח חסידים למסור את נפשם בפועל. זה היה בירור חזק וקשה, הוא אומר שם זה הזמן של חבלי משיח הקשים, ועל ידי זה הוא הכין את העולם לקבל את הגילוי של הקדושה, שזה אלוקות של למעלה מהעולם. שהעולם יוכל לספוג את זה, שהוא לא יתבטל מהמציאות שלו, כמו שהיה במתן תורה. אבל מה מודגש כאן? העולם, המלחמה עם העולם, והבירור של העולם, והדינים הקשים של העולם, היה את השואה, היה את הקומוניזם, היה דברים מאוד מאוד קשים בנשיאות של הרבי הרייץ. הרבי הרייץ לא רוצה לקבל את הנשיאות, הוא היה צריך ממש התחנן לאבא שלו שיברך אותו שזה יהיה בחסד וברחמים, הנשיאות הזאת. תקופה שנייה, הוא אומר מיד למחרת י' שבט תפשין. זאת אומרת, י' א', י' א' של תפשין י'. זאת כאן רבי, מעניין, הוא לא מציין לתפשין י' א', הוא מציין מיד י' א' תפשין י'. הגילוי של 11 בעצמו, עד ש-10 מתעלה ל-11, והתקופה השלישית מתשמ"ח, מחף בית שמה. אז מה קורה שם? שלמות החיבור והאיחוד מצד עניינו, 11, כמו שאמרנו, שהעולם הוא נעשה דירה לקדוש ברוך הוא, והעולם נעשה דבר אחד עם הקדוש ברוך הוא. אז גם הרבי מציין שבשכר נשים צדקניות נגלו ממצרים, ואין הדורות נגלים אלא בשכר נשים צדקניות שיש באותו דור בכלל, וגם הדור של הגאולה, בגלל שאנחנו בעיקר גלגול של דור המדבר, גם כן בזכות הגאולה מגיע דרך ובזכות נשים צדקניות. לגבי המעשה, הוא אומר, זה בשיחה לרבנית, לעשות מהבית משכן ומקדש להשם, זה מעין הדירה הקדוש ברוך הוא, שלא יהיה פרט אחד בבית שלא שייך לכוונה העליונה, ועל ידי התנהגות האישית לחנך גם את הילדים ובני הבית כראוי למשכן ומקדש להשם. וגם הרבי מזכיר את הנאה, את היפה, שזה יהיה בית נאה, דירה נאה מרחיבה דעתו של אדם ודעת שקשורה לגאולה, מלא ארץ דעה את השם. להכניס בבית בכל חדר עניינים של תורה, תפילה וגמילות חסדים. לוודא שלכל יד בבית יהיה ברשותו הפרטית חומש, סידור, קופת צדקה, מה טוב גם תניה קטן פרטי. השם של הילד על זה, לקבל החלטות טובות, להוסיף ולחזק את שטח החינוך של בני ובנות ישראל, לכן מקטני קטנים, להשפיע גם על נשים ובנות נוספות, כל מיני תורה ומצוות, במיוחד בג' המצוות, ולעורר בעצמו בכל נשא ובנות ישראל, לדעת גודל הזכות של נשא ובנות ישראל, להביא את הגאולה האמיתית והשלמה תכף במויד ממש, ולהוסיף בהקמת מוסדות לעילוי נשמת הרבנית, במיוחד שקשורים לג' המצוות, הרבי אומר, וצדקה במספר עין ת'. ולגבי בשורת הגאולה בשיחה הזאת של פרשת יתרו, רבי אומר, רואים בגלוי שמשה בדורנו, שזה הוא מציין לרבי הרייץ, קשור עם הגילוי והחיבור של 10 ו-11, עד ל-11 שב-11, זה בסעיף י' א' בשיחה. ועוד דבר,
והרמב"ם אומר זה בהדגשה יתרה, מכיוון שדורנו הדור האחרון לגלות והדור הראשון לגאולה, זה הדרך כמו י' וי' א', האחרון של הגלות והראשון של הגאולה, ובפרט בזמן האחרון, כמו שהרבי אומר, אני טורח להגיד את זה כבר מספר פעמים, מפעמים רבות הרבי אומר, שסיימו הכל וכעת צריכה להיות רק הגאולה בפועל, הגילוי של בחינת עשירי, כמו הדור האחרון של הגלות, יחד עם הגילוי של בחינת 11, כמו הדור הראשון של הגאולה. בגאולה האמיתית והשלמה, הוא אומר זה על ידי משיח צדקנו, שקשור עם משה רבנו, גואל ראשון וגואל אחרון. ולמעשה בפועל, בשיחה הזאת, רבי אומר, כמו שהיה במתן תורה, צריך עכשיו גם להיות. אנחנו משלימים בעצם את התהליך שהתחיל במתן תורה, שלמות הנישואים זה עכשיו. כשם שהיה במתן תורה, מה היה במתן תורה? שזה היה אירוע חד פעמי, אבל זה משליך בעצם עד סוף כל הדורות. כמו כן, צריך להיות גם עכשיו, בפרט שקוראים את הפרשה הזאת בשבת, וגם מקבלים כוח על זה. שיש ללמוד החלטות טובות בנוגע לפועל בכל העמים בשבועות שאחרי זה, במיוחד בקשר עם העניין של עשירי ואחד עשר. כמו שבמתן תורה זה היה אירוע חד פעמי שפועל לכל הזמן, אותו הדבר שקוראים את הפרשה הזאת בתורה, אז צריך להשפיע ולתת כוח בקשר עם העניין של איחוד של עשירי ואחד עשר, כי זה שייך לגאולה. אותו דבר, כשם שבמתן תורה, כל העם ישראל היה באופן של ואיחן, כאיש אחד בלב אחד, כתוב ואיחן בלשון יחיד, ואותו הדבר גם בעבודה של היהודי. צריך לדעת שהאחדות שייכת לגילוי של הגאולה. זאת אומרת, הקליפות, הסתרה אחרי, כל מה שמעכב את הגאולה, שייך איכשהו לעניין של פירוד ומחלוקת. אז לא ליפול ברשת הזאת של הפירוד והמחלוקת, כי זה דבר שמעכב, הגאולה תבוא באופן של פדה בשלום נפשי. אז זה גם בייחוד של אדם כלפי עצמו, להיות באיזון של, של, של מידות ומוחים, חבד וחגת, וגם באיזון של נפש אלוקית ונפש בעמית. זה לא בעבודה לחינם. הפרטית. לא לחינם זה נקרא שנת עקל. נכון, שנת עקל שקשורה לגאולה, שבאים לשמוע את התורה, שכולם יודעים את התורה, שהם שומעים את זה ממשיח, מהמלך בעצמו, על דרך שיתרו, שכבר ידע, אבל הוא שמע את זה ממשה רבנו, זה היה אחרת. זה כל העניין של העקל. ההקלה הזאת, זה כאן הרב אומר, להקיל את 10 כוחות נפשו, זה היוד, שהם נקעלים ביחד, בכוח היוד א', מתאחד ביחד, זה נקרא ציבור, לעבוד את השם. אומרים ציבור, שתי תיבות צדיקים, בינונים ורשעים, כי לגבי היוד א' אין הבדל, זה כמו שאמרנו, דור שכולו זכאי, דור שכוחם, אין נפקמים על זה, זה מגיע למקום נעלה הרבה יותר מכל החילוקים האלה. הן ב-10 כוחות הפנימיים, שזה ג' המוחים וז' המידות, והן בכוחותיו המקיפים, שזה ה-11, קשור לכתר. רצון, חיצוניות הכתר, ותענוג, פנימיות הכתר. זה קשור לכל לבבך, לכל נפשך וכל מועדיך. ולכל לראש הרבי אומר, להוסיף בלימוד התורה באימה ובירה ורטט ובזיה. למה שהרבי ממש דורש, שנקרא תורה, נדע שבזמן הזה שלומדים תורה, באותם הרגעים, שלומדים ביחד עם 10 כוחות הנפש, אז אנחנו אומרים את דבר השם ממש, שניתן במתן תורה, זה דבר השם ממש. ועוד דבר אחרון, רבי אומר, ועוד ועיקר, רבי אומר, ועוד ועיקר, שזה בעצם משהו עיקרי, שכל אחד יקבל על עצמו להשפיע בימים הסמוכים הבאים על עוד 10 יהודים. בכל ענייני תורה ומצוות, שגם זה בעצם עושה את הפעולה, שעשרה יהודים קולטים משהו של י' א', מהחיבור של י' א' עם אותם 10, ולפעול בזה בכל הכוחות, זאת אומרת הכוחות הפנימיים והכוחות המקיפים. והרבי מדגיש בסוף, וכאמור שזו יורה לכל אחד ואחת בישראל בדורנו, אנשים נשים וטף, זה משפט נפלא, זה מדבר לכל הדור, אנשים נשים וטף, כולם שליחים של הרבי לבצע, את העניין הזה, שיהיו 10 יהודים שיקלטו את י"א, שיקלטו על ה... כמו שאנחנו מקבלים את זה מנשיא הדור, צריכים להביא...